היא נולדה וגדלה בירושלים, ביתם של ענת ורפאל. מגיל צעיר הייתה דעתנית מאוד ואהבה לכתוב. את דרכה המקצועית היא החלה ככתבת בחדשות ערוץ 10, ומאז כתבה מאות טורים וכתבות לעיתונים, היא משדרת ברדיו ואף כתבה ספר למבוגרים וגם כמה ספרי ילדים. היא נשואה לשייקה ואימא לארבעה ילדים. ערב טוב, אמילי אמורוסי הולנדר, צריך להגיד. שלום. מה נשמע? ראית? כן, אבל שמתי לב שאמרת שאני ביתם של ענת ורפאל, ולא אמרת את שם הנעורים שלי, שם משפחה, אולי את פשוט לא יודעת איך להגות אותו. שמה? נולדתי דלה רוזה. דלה רוזה? אמילי דלה רוזה. יו, איזה שם מהמם. כן. איך ויתרת על דלה רוזה? הייתי קטנה וטיפשה, את יודעת. אבל. כן, התחתנתי מוקדם, הפכתי להיות אמורוסי, ומאז זה עבוד. כן, זה עבוד, את צודקת. אז טוב, אז את עיתונאית, ואת משדרת ברדיו, ושידרת בטלוויזיה, וכתבת ספרים, ואת כאילו שם מהמון, נכון שזה כאילו אותו עולם, אבל לא באמת, זה עדיין תחומים שונים. מה את הכי מתחברת? אני יוצרת. יוצרת. כן. אבל אין לך צינור אחד שדרכו את נהנית מהיצירה יותר. כתיבה. כתיבה. אם אני צריכה לבחור משהו אחד לעשות כל החיים, זה כתיבה. כתיבה. ואוקיי, גם בתוך הכתיבה יש לך ילדים, מבוגרים. כן, כן. מה את מחוברת? הרבה דברים שאתה עושה בתור עיתונאי, אתה יודע שאין להם שום קיום. מיד אחרי שמשהו מתפרסם בעיתון, אז כמאמר הקדישה, עוטפים איתו דגים, ובכל אופן נרטב, העיתון נרטב, או ממיטשלין זבל באשפה, או מהמים של הדגים, או מחלונות. את מנקה חלונות עם עיתונים עדיין? לא, זה שורת החלונות, זה כזה של פעם. מה? אני עדיין עושה. לא, עדיף טישו מטבח, נייר, מטבח עדיף. כן, אז המילים בעיתון אין להם אחיזה בנצח, הן נעלמות. אין להם כוח. אז אם יש דבר אחד שעשיתי שהמילים שלו באמת נשארות, וזה שאני מפעל שאני מאוד מאוד גאה בו, זה פרשת השבוע לילדים. זה מקסים, יש לנו אותם. בטח, הילדים שלי מתים על זה. זה חמישה ספרים שאני נתתי בהם את הלב ואת הנשמה שלי. אני מאוד מאוד אוהבת אותם וגאה בהם. ומרגישה שזה משהו שמונח על המדף, והוא פה כדי להישאר. זה לא נעלם, לעומת המילים בעיתון או המילים ברדיו, שאתה אומר אותם והם פשוט גולשות, או מה שאנחנו מספרות עכשיו, גם זה, אין לו הרבה קיום או ממשות. למה, למה? זה עולה ליוטיוב, זה יושב שם. כן, לנצח, לנצח, דרון עולם. כשאתה מספר לילד סיפור על יוסף, אתה חורץ את זה אצלו, בתודעה הפנימית שלו, בתוך עולם הפנימי שלו. זה ייצוגים שישארו איתו לכל החיים. נכון. ואני מרגישה שזכיתי להיות בתפקיד חשוב, ולשמחתי הרבה זה מצליח. מאוד מצליח. כן, זה נמכר מעולה גם אצל דתיים, גם אצל חילונים, ובעזרת השם גם בעולם בעתיד. אם אני חוזרת לך רגע אחורה, לאמילי הילדה, גם בתור ילדה הייתי ילדה כזאת, היא מאוד דעתנית, תמיד היה לך מה להגיד, תמיד ידעת לעמוד על שלך, זה אופי מולד? גם, וגם תמיד ידעתי לכתוב. כן? תמיד מאוד מאוד אוהבת לכתוב, ויודעת שזו דרך הביטוי המועדפת עליי, זה מין צינור כזה של אם יש בך כאב או שמחה או רצון להבין משהו, זה עושה סדר. כתיבה זה... אבל אם אני מדברת לאו דווקא על... הראי הכי... שפוי שלך. הכי שפוי, כן. אבל לאו דווקא הכתיבה, אלא בתור דווקא על המבנה אישיות שלך, על האופי שלך. בגיל 18, הלכת, עשית קרחת, אני עשיתי קרחת, עד היום זוכרים לי את הקרחת הזה, רודף אותי. תמיד אני אומרת, הקרחת הזאת, it's gonna haunt me forever, זה כאילו לנצח אחריי. אבל יש בזה משהו, כי יש איזו אמירה כזאת. עוד מילא גיל 18, איך בכלל זה גם היה איזו התערבות כזאת שהפסדת, נכון? וואו, את ממש בעניינים, כן. חזרתי לגיל 17, היה איזו התערבות במחנה קיץ של בני עקיבא, לא זוכרת על מה זה היה, על פיצה אולי. אבל חזרתי מההכנה של המדריכים למחנה, כשכל מחלפות צערי ארוכות בפח, והגעתי עם קרחת, ואחר כך הייתי כמה שנים קרחת. האמת שהתמונה שלי בתעודת זהות עד היום היא עם קרחת, כן. אה, וואו. כן, מה שנקרא, לא ביקר במשרד הפנים שנים רבות. כן, כן, למרות תחלופות גלגולי השמות והבעלים המתחלפים, את זה עדיין השארתי את התמונה. השאלה אם אתה עושה את זה בשביל שיגידו עליך שאתה עושה את זה, או שזה פשוט מה שנחמד לך ונעים לך. לא, זה גיל גם, אז זה מעובב מהכל. כן, הרבה מהדברים שאני עושה, אני עושה כי זה מה שבא לי לעשות. ואז הפרשנות היא בעיני המתבונן, למה עשיתי את זה. תנו לזה את הכותרות שאתם רוצים. ובאותה תקופה עשית שירות לאומי בטבריה? כן. נכון? אבל יש שם סיפור. החלטת לעזוב את הכל, שירות לאומי, נסעת לסיני, אבא שלך כעס, התקשר לאיזה מדריך צעק עליו, ואת התחתנת. כאילו, איך תסדרי לי את התמונה הזאת אוי, רגע? זה לא אחד הפרקים שאני גאה בהם. כן, אני בעצם הבן אדם היחיד במדינת ישראל, או בהיסטוריה של האנושות, שהוא אף משירות לאומי, כי נסעתי לסיני בלי לקבל אישור תוך כדי השירות. אחר כך החזירו אותי לשירות הלאומי, אבל בעצם העיפו אותי לתקופה מסוימת. ותוך כדי האירוע הזה שהייתי בסיני וחיפשו אותי ולא ידעו איפה, אני, הורים שלי לא חיפשו, לא ידעו איפה אני נמצאת, התקשרו לצעוק על הרכז בבני עקיבא שהיה מעליי, אני הייתי קומונרית, הוא היה רכז המחוז, ואחרי כמה חודשים התארסתי איתו עם אותו רכז. למה הוא הלך לחפש אותך?
אבל בואי, הוא הסיפור של אתמול, הוא לא פה. הוא כבר לא פה, אני הבאתי איתו ארבעה ילדים, כבודו במקום המונח. כבודו, מה זה, ארבעה ילדים זה... כן, סיפור הכרות שלו, אבל פחות מרגש אותי לספר מאשר סיפור הכרות שלי עם שייקה, למשל. חכי, עוד נגיע לשייקה, שייקה זה היום, זה עכשיו, אבל הכל בונה אותנו, כל העבר, אנחנו גם חלק מהעבר שלנו. בטח עם אבא של הילדים שלנו. אבא של הילדים שלי, ואני ללא ספק מכבדת אותו, ויש לו מקום גדול בחיים שלי, אני תמיד אומרת לשייקה, אהובי היקר, אם מישהו, אחד מכם יצטרך כליה, או אתה, או אבא של הילדים שלי, אני אתן אבא של הילדים שלי, כי... וואו, זו אמירה חזקה. הוא המשפחה שלי, הוא עצם המשפחה שלי, יש לנו לא רק ילדים משותפים, יש לנו נכדים משותפים, יש לנו נינים משותפים, יש לנו בני נינים משותפים, אנחנו עצם המשפחה אחת של השנייה. עוד אין לכם, יהיו לכם בעזרת השם. בפוטנציאל, אנחנו סבים של אותם נכדים. את צודקת. ואותה ילדה מורדת, ילדה שלא אהבה מסגרות, נראה לי, זה נשאר עד היום. שהמסגרות לא אוהבות אותי. זה בעיה בהם. זה מה זה להשליך את האחריות? הם, זה הם אשמים. אנחנו יודעים שזה לא בחוץ, זה אצלנו. תראי, למרות שאני כאילו לא לגמרי הולכת בתלם ולא קונפורמיסטית ידועה, אני בסך הכל הצלחתי לשרוד 20 שנה בתוך אותו נישואים, 11 שנים בתוך אותו מגורים, 12 שנה בתוך אותו מקום עבודה שעזבתי רק עכשיו. אז אולי כבר לא נשאר משהו מאותה מורדת. כן, כן. אולי אני לא באמת כזאת מורדת, אני פשוט הולכת בדרכי, ולפעמים הדרך הזאת מתנגשת, הזרת שלי מתנגשת בזוויות של העולם, שלא תמיד מותמות. בואי נסכם את זה בשאלה אחת. לאחרונה פותרת, 11 שנה, 11 שנה זה המון, כתבת בעיתון ישראל היום, ופותרת. הוסבר לך למה הדבר הזה, קיבלת את ה... מה, זאת אומרת, את יודעת מה בדיוק קרה שם? אין דבר כואב יותר. מאשר רוע שרירותי. כשאתה מרגיש שיש משהו שקורה לך ואתה לא מוצא את הנימוק אליו, זה הכי כואב שיש. אתה אומר, צריך רגע, הייתי בסדר, אבל הייתי בסדר, הייתי בסדר גמור. לא הייתה הכנה. בעבודה. והייתי בסדר גמור מול הקדוש ברוך הוא, למה הוא עושה לי את זה? ויש איזה רפיון ידיים מול הריק הגדול שבשאלה הזאת, שאתה לא יודע למה, למה, קרה לך משהו, והחיפוש אחרי נימוק הוא מסע. קרה לי משהו, אני המומה, אני בתוך אבל, אני כואבת את זה. כן, את מגדירה את זה אבל, כן, וואו. כן, קשה לי מאוד מאוד מאוד, אני מפרנסת יחידה, ועשו לי משהו אבל מקומם ומבהיל, עלו אבל בחפי, בלי הסבר מראש. זה קשה, מאוד קשה. אני מביאה אוכל הביתה, אני נשואה אמנם, אבל אנחנו גורים בשני בתים נפרדים. אני ובעלי, בעלי מגדל 5 ילדים ליד אמא שלהם, אני מגדל את 4 ילדיי ליד אבא שלהם, אנחנו כרוכים בהורי האחר של הילדים שלנו, שאין לנו דרך להזיז אותו גיאוגרפית. אני גאה מאוד שאני לא מקבלת מזונות, ושאני צריכה להביא אוכל הביתה לבד, אבל כשדבר כזה קורה לך, זה... וואי, אמא, למה הרגשת? זה קשה מאוד. גם העיתוי היה קשה, אני בדיוק נכנסתי לבית חדש, אני בדיוק לקחתי משכנתה לבד על בסיס עבודה יציבה שהייתה לי, שבה הוא ערכתי מאוד וקיבלתי רק מחמאות על העבודה שלי. השאלה למה, זו השאלה הגדולה. שאין לך לא תשובה. לא רק אני שואלת, האמת, גם כל העוקבים שלי שואלים, והקוראים שלי שאהבו לקרוא אותי שואלים, למה? לא יודעים. מזוי. מה הרגשת שהתקשרו ואמרו לך? כן. זה אולי יש שמי אומרני להגיד, אבל אני כאילו מרגישה כאילו החיים שלי הם כמו סרט דרמה. כאילו אם מפטרים אותי, זה קורה ביום שאני עוברת דירה לפני שקבעתי מזוזה. כאילו... אם אני נפצעת בתאונה, זה יהיה בתאונת צניחה בדרום אמריקה. כאילו, כל דבר שקורה לי הוא במין תסריט הוליוודי מופרע, ועוד חלקים בחיים שלי שהיו, באמת אומר, כאילו, מי התסריטה שכתב את זה? מה קורה פה? למה עכשיו? למה בעיתוי הזה? בטוחה שבסוף יהיו לי תשובות. עכשיו כרגע אין לי תשובות. בנקודת הזמן הזאת, אין לי מושג למה זה קרה. כשקורה משהו כזה, זה מחזק את האמונה או מחליש? אצלי כרגע זה מאוד חיזק. אני מרגישה שאני הולכת בתוך הכף יד של הקדוש ברוך הוא, ואני אומרת לו, אבל אתה סוגר חזק מדי, אתה מוחץ אותי. אבל אני מרגישה שאני בתוך כף היד שלו. אני נמצאת לגמרי כולי תלויה בו. בתוך חיפוש עבודה בתקופת קורונה, בתקופה של משבר עיתונות, תקופה מאוד קשה למצוא עבודה, אין לי שום ברירה אלא להגיד לקדוש ברוך הוא, אני עשיתי כל מה שאני יכולה עכשיו תורך. כאילו, לגייס כוחות עכשיו, גם למצוא את עצמי מחדש ולהגדיר מי אני בגיל 42, מה אני רוצה לעשות, איך אני מביאה לחם הביתה. עם מחויבויות מאוד גדולות שיש לי, כי לקחתי התחייבות, כי היה לי מקום עבודה יציב. זה פירוק כבר קבע מחדש, זה פענוח. אני אומרת לעצמי, אבל
אני לא רוצה להיוולד מחדש. אומרים לי, הנה, הזדמנות להיוולד מחדש. אני לא רוצה, אני רוצה לחיות בציר זמן ולמות בנקודה שאני אמורה למות. וזהו, אני לא רוצה להיוולד וכל הזמן למות ולהיוולד מחדש. זה כבר קרה לי כמה פעמים שגיליתי את עצמי מחדש וקילפתי מעצמי את זה, ואז הייתי צריכה להיוולד מחדש. עכשיו ממש לא בא לי להיוולד מחדש. לא בא לי. אין לי כל כך ברירה. כן, גם לתינוק שנמצא בתוך התעלת לידה, לא כל כך שואלים אותו. נכון. הוא שם כבר. מעניין מה זה, מה יהיה הדבר הבא. גם אני סקרנית. נכון? ממש. אני לא יודעת. כן, אין כיוון. אני סקרנית, אבל אני גם מאוד מאוד מפוחדת. כן, אני מתארת לעצמי. יש כיוון כאילו, או יש משהו על הפרק? הכל פתוח. הכל פתוח. הכל פתוח. כן. לא פוליטיקה, אני יכולה להגיד מה לא. לא פוליטיקה. מציעים לי, יציעו לי, כל מערכת בחירות מציעים לי, אני לא מתעניינת בזה. יש טובים ומצוינים שעושים את זה נהדר, ואני אמשיך להריע להם מהיציע. לשלם את המחירים שפוליטיקה מבקשת, אני לא רוצה לשלם. זה לא מספיק מעניין אותי, אני לא באה עם סכין בין השיניים למקום הזה. זה לא זה. כן, כל מי שהציע לי אמר לי, אבל למה לא? אמרתי לי, כי אני פשוט לא מספיק רוצה. ואנחנו לא רוצים שיהיו לנו נבחרי ציבור שלא מספיק רצו. רוצים שנבחרי ציבור שלנו יהיו כאלה שנלחמו להיות במקום הזה של להיות שליחים ונציגים ומחוקקים. מסכימה איתך ממש. ומי שסתם מציעים לו, הוא אומר, טוב, נו, נזרום על זה. נער את האבק מהבגד והקום, זה לא נבחר ציבור שיעשה את העבודה. שיהיה שם בשביל הציבור. זאת אומרת שאת אומרת, אני אוהבת להשפיע, אבל בדרך אחרת, דרך הכתיבה. אני מוצאת את הדרכים שלי להשפיע, אני לא יודעת אם זה יהיה כתיבה, אני יודעת לעשות הרבה דברים, אני יודעת לגרום לדברים לקרות, ולחלום חלומות ולממש אותם, ועשיתי את זה בהרבה פרויקטים שלי. אם זה מסעות כתיבה לנשים בעולם, לחלום שאני לוקחת עשרות נשים איתי במטוס לאיזה יעד אקזוטי ומלמדת אותם כתיבה, ועשיתי את זה במשך שנים. אם זה לחלום על פרשת שבוע לילדים שלא נמצא על המדפים, וללכת ולגבש את זה ולארגן את הצוות, ולשכנע את ההוצאה, לשים על זה הרבה כסף של השקעה, ולגרום לזה לקרות. אני יודעת שאני יודעת גם להוריד משהו, כאילו אני לא נמצאת באזור של המילים והכתיבה והרוח לגמרי. יודעת גם לטפל בזה בעולם המעשה. מספיק לטפל בארבעה ילדים ובבעל שנמצא 60 קילומטר ממני. כן, זה אנחנו תכף נדבר על הבעל. את כאילו זרקת את זה ולא נכנסתי את זה, כי אני רוצה להתעמק בזה, אבל רגע. אוקיי. אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה, כשנשוב אמילי תספר על הגירושים, הניסויים השניים, המרחק הזה, שהיא דיברה עכשיו על ה-60 קילומטר, אנחנו מיד חוזרים, תשארו איתנו. תודה שחזרתם אלינו, נמצאת איתי אשת התקשורת, אמילי אמרוסי הולנדר. טוב, אז האחרונה חלו באמת המון המון שינויים בחייך. עזבת את ההתיישבות, המקום שכאילו אחרי היית מזוהה איתו, עברת לירושלים, חטבת על זה ביקורת. איך כל השינוי הזה פוגש אותך? בגיל 37, חל משבר גיל 40 מפורסם, שקוראים לו היום גיל משבר 37 מפורסם, מי שלא עבר את זה שיבדוק את עצמו. ואתה פורס את כל הבחירות שעשית על השולחן, ומתברר, מברר את הזהות שלך. זה דבר שקורה. אני הייתי מתגרשת גם אם הייתי ממשיכה לגור בתלמון כל חיי, והייתי עוזבת את התלמון גם אם הייתי ממשיכה להיות נשואה. אלה שני דברים, שני מסלולים שהייתי צריכה לצעוד בהם, כי זה שינוי שהייתי חייבת לעשות. הרצון הזה להיות במקום שהוא מתאים לי, עם המילה המאוסה מאוד מדויק לי, מתנצלת על הקלישאה, אבל המקום שמדויק לי. למה זה מאוד חשוב? זה קצת מבו ג'מבו כזה, תמצא את המקום שמדויק לך, זה כאילו מרוח כזה, ניו אייג'י. לפעמים זה באמת קורה, לפעמים שזה שעון שמתקתק ופצצה שמתפוצצת עוד רגע, ואתה חייב מיד לזוז. הרגשתי שאני חייבת לזוז. חטיפת הנערים השפיעה על ההחלטה הזאת או לאו דווקא? לא, דווקא חטיפת הנערים לא השפיעה על ההחלטה הזאת, היו דברים אחרים שהשפיעו, רשימה ארוכה של שאלות ששאלתי את עצמי, אבל לא שיניתי במילימטר את העמדות שלי. אני ימין, אני מובילה תוכנית רדיו ברשת בית שהיא בה אני מייצגת את עמדות הימין, אני נמצאת במקום מאוד מאוד ברור, כמו שהייתי כל חיי לגבי למי אני מצביעה, ואני מעריצה את האדמה שדרוכים עליה החברים שלי בתלמון והחברים שלי על ההר. אני יודעת איזה מחירים הם משלמים, אני יודעת כמה קשה לגור שם, ואני יודעת שהכתפיים שלי לא הצליחו לשאת את המחירים האלה. אני ביקשתי שיהיה לי קל יותר, מכל מיני סיבות. ועברתי לירושלים לחיים הקלים והנוחים, ואני יודעת להשוות כי הייתי פה והייתי פה, ואני יודעת כמה קשה לגור על ההר, איזה מחירים משלמים שם, ואני מעריצה את האנשים שם. זה לא שינוי בחיים, זה שינוי באיפה אני יכולה לתת ובכמה אני מוכנה לשלם. ובמקביל, במקרה, באותו זמן, היה גם את הצורך שלנו לסיים את הניסויים שלנו.
זה באמת פירוק והרכבה מחדש. זה באמת משהו שמחייב אותך לקחת את כל מה שאתה יודע על עצמך, ולבדוק מה אתה משאיר ומה אתה לוקח, ולבנות מאיזה שלד קטן שנשאר, לבנות משהו חדש. ואני הרגשתי שאני באמת, אז נולדתי מחדש לצערי, עכשיו אני צריכה במצחום המקצועי להיוולד מחדש, אבל שאתה לוקח איזה גרעין מהגלגול הקודם שלך, איזה אמילי ישנה כזאת, ואני הרגשתי כמו אמילי זקנה שמחזיקה ביד אמילי תינוקת. כאילו, הולכת עכשיו עם מה שהייתי ועם מה שאני הופכת להיות, ובונה משהו חדש. אז כמו שאמרתי, קודם 20 שנות נישואים החלטתם להתגרש, וחטפת על זה ביקורת. כאילו, אנשים מתגרשים כל יומיים בערך. אבל דווקא אצלך זה עורר באנשים, כאילו זה עשה לאנשים, או שאולי פשוט נהנים קצת להעביר לך ביקורת, אני לא יודעת, אני מזל להבין, כי כל נקודה שנגעתי, קראתי שאת חטפת על זה, אני אומרת, מה יש להם? כל היום מחטיפים, מה? או שאולי, לא יודעת, זה קטע מלהיות כתבת, כאילו זה ההתנהלות עם הקהל? אולי כי את מבקרת, אומרים, אוקיי, את מבקרת, חכי חכי, נבקר אותך בחזרה, מה? כן, להיות חשוף מחייב, גם אור עבה, אבל אני כנראה התברכתי באיזה נקודת עיוורון טובה ומיטיבה, כי לפעמים אני לא רואה את הביקורת, אין לי מושג על איזה ביקורת את מדברת, אני לא זוכרת שחטפתי על זה שהתגרשתי. הכי טוב. אני מרגישה שאני יכולה לייצג את האזור הזה של הבחירה באופן מדוד, זאת אומרת, אני לא מהז'אנר של ורדה רזיאל ז'קון, שתגיד, תתגרשי, יהיה לך טוב, כל אישה שבא לי תייעץ איתי, ויש רבות שאני מייעצת להם, מבקשות את... את הצד של איך נראים החיים שאחרי. אני אף פעם לא אגיד למישהי, קודם כל תתגרשי, אז אני מכירה את המחירים, יודעת מה זה אומר, יודעת שהילדים שלי יתומים מאמא שלהם כשהם אצל אבא שלהם, ויתומים מאבא שלהם כשהם אצל אמא שלהם. הילדים שלי ישנים כל לילה על כרית אחרת, לילה פה ולילה פה. מחיר כבד. בית. כן, אני לא, בכלל לא מודדת אנשים להתגרש. אני כתבתי על זה, התראיינתי על זה, מדברת על זה הרבה. מצד שני, גם אם מי שנמצא תחת אלימות, כל אלימות שהיא, זה קו אדום, ואין שום ספק בזה. והמדד המאוד קל לבחינה, אם יש נשים ששומעות אותנו גברים ונמצאים בשאלה של פירוק המשפחה, זה תשאל את עצמך, אם את רוצה לעזוב כי יש מעבר לפינה מישהו טוב יותר, שיהיה לך טוב יותר וישמח אותך יותר, אל תתגרשי. אם את מתגרשת כי את לא רוצה לחיות עם האדם הזה, תחת אותה קורת גג. גם אם תהיה לי בודד ויגידו לך שלעולם לא תתחתני שוב, תתגרשי. זה סימן שאת נמצאת במקום מאוד רעיל. אבל אם את חושבת שיהיה לך טוב יותר עם אדם אחר, תעזבי, רק תייבאי אלייך בעיה של מישהי אחרת, כן? זה, בסוף, בסוף בעיות נמצאות כל הזמן. אצלי אין בעיות היום, כי אנחנו גרים בשני בתים, פתרנו את כל הבעיות. אין מריבות על מי שתפקלים, אין שאלות, אין דילמות, אין כלום. יש רק אהבה ושוקה והתלהבות וגעגוע. אמילי, שנייה. זה לא שאתם גרים בבתים נפרדים, אתם גרים במרחק של 60 קילומטר אחד מהשני. כן. זה כאילו לקחנו עולם. לקחנו את המודל של מרב מיכאלי וליאור שלייד, ופשוט מתחנו דירה, אותו, כן, מתחנו אותו לשתי ערים נפרדות, עם כביש מספר אחת ביניהם, אנחנו בעצם גרים על כביש מספר אחת, וואו. שם אני גר. אנחנו נוסעים, אנחנו מנהלים חיי נישואין בסמך, כן, חיי נסיעה, והתחושה היא של כל הזמן, געגוע, אהבה, התרגשות, התלהבות אחד מהשני. יש בזה יתרונות מדהימים, יש בזה גם חסרונות גדולים. כן, להחזיק כלכלית שני בתים במדינת ישראל היום זה עול קשוח. כן. כן. אבל יש אבל בזה... אבל למה בעצם אז התחתנתם? כאילו מה היה... הטקס היה חשוב? שאלה טובה. שאלה מאוד מאוד טובה. אני חושבת שמה שאנחנו נותנים אחד לשני בזה שאנחנו עומדים תחת חופה ומבטיחים שהעולם שלי קשור, כרוך בעולם שלו, בברית הזאת, זה תמונת עתיד. וזה המון. אני יודעת איך העתיד שלי יראה, אני יודעת ממי אני אזדקן, אני יודעת מי יהיה שם בשבילי כשאני אצטרך אותו, אני יודעת איך נראה המחר שלי, וכשהיינו בני זוג בלי נישואים, היינו שנתיים, אז אתה כל הזמן אם יש איזה מין סימן שאלה מהבהב כזה של רגע, אני לא יודעת עוד כמה זה יימשך, עוד כמה זה נהיה ביחד. חתמנו חוזה, קראתנו ברית. אני אחראית על העולם הבא שלו, והוא אחראי על העולם הבא שלי. אנחנו נישואים, הוא נושא אותי ואני נושאת אותו. וזה כיף, זה נהדר, אני יודעת לתכנן את העתיד שלי, הלב שלי יודע מה יקרה בעתיד, אז היום אנחנו חיים כמו מאורסים יותר, כן? כן. אנחנו מחכים להתחתן, כשהילדים ייצאו מהבית, אנחנו נוכל סוף סוף כאילו להתחתן סופית ולבור בבית. על כמה שנים מדובר, מה הגילאים? אני לא יודעת מתי מוגדר שהילדים יוצאים מהבית, הילדים שלו, הקטנה שלו בת 12, הקטן שלי בן 8, וואו, יש לנו עוד כמה שנים, כן, יש לנו עוד כמה שנים לחיות על כביש אחד,
המבחן הגדול יהיה כשנעבור לגור בבית אחד, אם הניסויים האלה ישרדו, איך אנחנו נסתדר, אנחנו לא יודעים אם מסתדרים ביחד. זו השאלה. איך בעצם עושים את זה? באמת, באמת שאלה. אז טוב, לכי תדעי, אולי עליתם פה על איזשהו פורמט חדש, שהוא לזוגיות. לא, אין ברירה. פרק בית מיך מחייב, זה כל כך מורכב וכל כך מסובך. הילדים, הגרושים, המיקום הגיאוגרפי שבו אתה נמצא, אתה לא נייד כמו בפרק א', אתה לא יכול לקום ולקח את הדברים שלך וללכת. אני כרוכה בגרוש שלי שאני צריכה לגור לידו, ובעלי כרוך בגרושה שלו, כי אנחנו מבקשים להקל על הילדים שלנו את החיים. להכניס 9 ילדים לבית אחד, 7 מתוכם בגיל התבגרות. זה לא כל כך אפשרי. בהצלחה, מה שנקרא. כן. הצלחה לכולם. אז אנחנו משלמים את המחירים בשביל הילדים שלנו. זה מחיר סביר, זה מחיר שאני מוכנה לשלם בשביל הילדים שלי, בשביל שיהיה לילדים יותר קל. איך הילדים קיבלו את זה? את הניסויים? כן. ניסויים של אמא זה לא כיף. לא. לאף אחד. לא, זה לא כיף. זה לא כיף לדעת שאמא שלך סופית נעלה את הפנטזיה של כל ילד, ולא משנה באיזה גיל הוא, שההורים עוד יחזרו, וזה המסמר האחרון בארון הקבורה של הניסויים של ההורים, כאילו הניסויים הראשונים. זה לא כיף בכלל להיות באזורים של זוגיות של אמא שלך, או זוגיות של אבא שלך. כאילו, זה מכניס ילד למקום שאתה לא רוצה לדעת על ההורים שלך, כן? יש דברים שהילד לא אמור פסיכולוגית לדעת על ההורים שלו. וזה לא פשוט מול ההורה שנשאר, לפעמים ההורה השני נשאר בלי בן זוג, ואז יש כאילו, הילד מרגיש חוסר סימטריה, יש אמא שהשתקמה והתחתנה, ואבא שלו, או הפוך. הם לא סמכו בחתונה שלי. הם לא סמכו. אבל אני כל הזמן אמרתי להם, ואני אומרת להם, לכו לחנות ותקנו את המתנה הכי גדולה שאתם מוצאים בשביל שייקה, כי שייקה משמח את אמא שלכם. ומי שעושה את אמא שלכם שמחה, עושה אתכם שמחים. הם הבינו את זה? הם מבינים את זה, הם מבינים את זה. הם צריכים לקבל, לבלוע כל מיני דברים במסגרת הניסויים האלה, שהם צריכים לקבל את זה, כן, אתם קיבלתם אמא משוקמת, שמחה, יש מי שדואג לה, תגידו תודה על זה. באמת צריך להגיד תודה. את יודעת, בתורים שלך, את מאוד מספרת בכנות על החיים שלך. את מאוד פותחת, את לא, את בן אדם מאוד פתוח. יש דברים שקטעת וכאילו אחר כך בדיעבד התחרטת, או אמרת, נסחפתי, או פתחתי יותר מדי, או... זה נדמה כאילו, אני פותחת את הכל. באמת? לא, לא אמרתי הכל, אמרתי פותחת הרבה. יש כאילו כל כך הרבה, או אנקדוטות וסיפורים בחיים שלי, או עולמות פנימיים שלי, שאני לא חושפת, שכשאומרים לי, את כל כך חשופה, אני מסתכלת ואומרת, על מה אתם מדברים? אני כאילו נותנת חרך באובי של נייר העיתון, להציץ לתוך הפנים שלי, וזהו. אין לכם מושג כמה אני שומרת עטוף את מה שאני לא רוצה שידעו. אבל כן, אתה מתהלך בעולם עם איזו תחושה ש... כאילו אתה שקוף, כן, שקוף בכל מיני מובנים, אין לך אור בכל מיני מובנים, גם מזה שאתה מוכן שיראו לך את המעיים, אבל גם מזה שאתה מאוד בקלות מקבל את הביקורת ומקבל את כאילו, ערעור על מי אתה מבחוץ כשזה מגיע. בן אדם שמתהלך בלי אור, בן אדם שחשוף לזיהומים, הוא חשוף יותר לחיידקים. אז יש לזה כל מיני צדדים. אני שמחתי לעבור לכתוב מכתיבה פוליטית, שאותה עשיתי הרבה הרבה שנים, לכתיבה אישית. אני חושבת שזה מרחב גדול יותר של תנועה בעולם, זה תקשורת עם יותר אנשים, זה מקום פחות פולמוסי. אני כאילו הייתי מאוד מאוד וכחנית ומתפלמסת, ולהניח לזה זה הקלה. כאילו, די, די עם הוויכוח הזה, גם הוויכוח קבוע שמתחזק את השסע הגדול שלנו, על איפה יעבור הגבול המזרחי של מדינת ישראל, אם הוא יעבור בכביש 6 או שהוא יעבור מזרחה משם על בקעת הירדן. הוויכוח חשוב, אבל אני חושבת שלרוב הישראלים די נמאס ממנו. נכון. אנחנו כבר לא שם. תסתכלי במערכת בבחירות הזאת, כמה אנשים אכפת להם מאג'נדה פוליטית מצא על ריבונות, מאכלת זה, כיבוש, תחים. אפשר להגיד כי יש משהו עכשיו שכאילו הוא בוער הרבה יותר. גם בגלל הבערה הזאת שכן, אנחנו כולנו בתוך בערה פסיכית שלא יכולנו לצפות אותה, זה אירוע ענק, האירוע הכלכלי והחברתי שאנחנו עוברים. אבל גם בגלל שיש משהו בהתשה הזאת, שהוויכוח הזה לקח מאיתנו את היכולת להיות בני אדם ולדבר אחד עם השני. אני ויובל אלבשן שמגישים ביחד את התוכנית ברשת ב', הוצבנו שם כאמילי אמרוסי מימין, יובל אלבשן משמאל, אני דתייה, הוא חילוני, אני אימא לילדים קטנים, הוא פרופסור. זה משעמם התיוגים האלה, זה משעמם. אחרי 5 דקות הבנו שאנחנו אוהבים את אותם ספרים, אנחנו מאזינים לאותה מוזיקה, אנחנו נהנים לראיין את אותם אנשים על חקלאים שיש להם מצוקות או בעיות בחברה הישראלית, או עלומי קרב שלא מתייחסים להם. אנחנו חווים את הדברים באופן מאוד מאוד דומה, כן, ויש הרבה יותר משותף מאשר מפריד. כן, המגירות האלה הן מאוד בעייתיות. להכניס אנשים ולצפות שהם יתאימו לתוך מגירה, או לדבר רק מתוך זה, או...
הגם שזה שימושי לפרקים, ואני יודעת גם לרכב על המגרות האלה כשצריך, אם צריך להתקבל לעבודה בגלל שאני מזרחית ואישה וימנית ודתייה, אין בעיה, אז בסדר, אני מוכנה. אבל באמת בשיחה היומיומית, אתה רואה שרוב האנשים פשוט לא מתחברים לזה, וזה נמאס, הוויכוח הזה פשוט נמאס. נכון, מסכימה איתך. ושמעתי שיש שמועה כזאת שיש לך חלום להיות שחקנית. כן, אני שיחקתי עם יובל סמו. אופה. באבא מטפלת בעונה השנייה, וזה עוד לא שודר. לא ראינו. זה, אני חושבת שזה כאילו פסגת, אני מופיעה שם לדקה וחצי בתור איזה כתבת שטח שמדווחת על משהו, אבל זה הייתה הפסגה. תשמעי, בגיל 42 אתה מבין שמה שחלמת, ומה שרצית לעשות ולעסוק בו, ומה שכבר לא עשית כבר לא יעשה. אז את כישורי המשחק שלי אני שמה בלהקריא לילדים שלי ספרים ולדבב להם אותם בלילה, ויש איזה צורך בהשלמה של מה שלא עשית, לא, כבר לא יהיה. אני מנופפת גם לזה לשלום אומרת. בסדר, עוד משהו שרציתי להיות ואני לא יהיה, לא נורא. את מיליון דברים אחרים, אמני, תודה רבה שבאת אליי, ממש תודה רבה. תודה עדן על השיחה הנעימה הזאת, כיף. גם אני מאוד נהניתי ממש, תודה רבה רבה. תודה רבה לכם שגם צפיתם בנו, שיהיה לכם לילה נפלא.